אלוף משנה במיל יעקב חורין לאורך השנים הוביל תיעוד של לוחמי מלחמת יום כיפור. תיעוד מאוד מאוד מוצלח, פרויקט מאוד גדול שליווה את הלוחמים. והשביעי באוקטובר הוביל אותו להרים פרויקט, מיזם חדש. יעקב מאיילת השחר מוביל פרויקט תיעודי של מפוני הגליל העליון. הוא איתנו עכשיו. הוא לא איתנו? אוטוטו איתנו? טוב. אנחנו עוד רגע נראה אם הוא יהיה איתנו. אנחנו דיברנו על העניין הזה של תיעוד, אמנם אחרי השביעי באוקטובר, עד כמה היה חשוב באמת, והיו גם כמה הדסטארטים ויוזמות באמת, קודם כל לשמר את הדברים, כן. לשמר את האלבומים, לשמר את התמונות. ועדיין יש המון יוזמות כאלה, זו באמת באמת איזושהי מלחמה שמתלווה אל הכאב והצער, גם הרצון לזכור. אני רק בתיעוד שהיה לא מזמן של איתי אנגל ממטולה, שבאמת הגיע למטולה, ואתה רואה את המקום היפה כל כך, ורואה אותו כל כך עצוב, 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 והנה איתנו כבר אלוף משנה במילואים יעקב חורין, יוזם הפרויקט התיעודי. שלום לך וחג שמח. חג שמח, ואני בדימוס ולא במילואים. בדימוס. עדיין אלוף משנה, חביבי. לפי הפעולות שאתה עושה והדברים שאתה עושה, אתה... האיש היה בתעלה, חביבי, זה לא צחוק. יעקב, אז קודם כל, כבר עשית פרויקט כזה בעבר, במלחמת יום כיפור. אבל זו הייתה באמת צלקת שהספקנו, בוא נגיד ככה, להתרחק ממנה 15 עשורים, ועכשיו יש לנו אחת כואבת. שממענת ולא תלך כנראה מאיתנו עוד הרבה מאוד שנים. אתה מתעד דווקא את תושבי הצפון, נכון? את המפונים. כן, אני התחלתי לפני סביבות כמה שבועות תיעוד של המפונים מקיבוצי המועצה האזורית גליל עליון. תיעוד של המפונים, אנשים שעזבו בעצם את ביתם במשך חודשים, הם לא נמצאים. איפה אתה מוצא אותם, יעקב? כל אחד... אני גר בקיבוץ איילת השחר, ואני עובד המועצה האזורית גליל עליון. ובעצם בשביל אוקטובר, ובשמיני, כל היישובים שהם לאורך גבול הלבנון, וארבע קילומטר משם, פונו, כי צהל לא היה מסוגל להגן עליהם. מטולה, כפר גלעדי, תל חי, מנרה, חניתה, כל היישובים האלה. כל היישובים שהם סמל של ההתיישבות בצפון. נכון, סמל של ההתיישבות, ממש ככה. סמל של ההתיישבות. ואיפה אתה פוגש את המפונים? איפה אתה פותח את המצלמה ונותן להם באמת להגיד את אשר על ליבם? תראה, אנחנו, על סמך הניסיון שצברנו בפרויקט דור כיפור, 73, בערך על אותו מודל, אספנו קבוצת מתנדבים, עשינו להם הכשרה להיות מראיינים ולצלם, ובעצם אנחנו פוגשים אותם בבתי מלון, בקיבוצים שהם מפונים, זה לא אני לבד, זה כמובן, זה צוות שלהם. יעקב, מי מתיישב מול המצלמה, ותיקים או גם חבר'ה צעירים? מכל הגילאים. מכל הגילאים. ומה על ליבם? לא פשוט. נושא קשה. אנשים זה, בכל מיני בתי מלון, הם לאט לאט מתחילים לפנות אותם, והם לא רואים עתיד, למרות שהמועצה בראשות ראש המועצה גיורא זלץ הגדירו את הראשון לתשיעי כיעד לפתוח את בתי הספר. זאת אומרת, במצב הזה הוגדר איזה יעד, אף אחד לא יודע אם אז אפשר יהיה להחזיר את התושבים לקיבוצים. ומה, יש כאב על הבית, הגעגוע אל הבית, או שיש גם מידה מזערית של אופטימיות בקולם? אין אופטימיות, לדעתי. אין אופטימיות. תראה, יש במצבים האלה דברים טובים ודברים לא טובים. הלא טובים הם הרבה יותר, למשל, קיבוצים שסגרו את חדר האוכל, פתאום חדר האוכל חזר להיות מרכז הקהילה בבוקר, צהריים. יש חיי קהילה יותר אדוקים, אבל מצד שני, הרבה מאוד מתחילים לחפש מקום אחר, מלבד הבתי מלון. איזה נורא. אני זוכר לפני חודשיים בערך, כתבה שעשה שלומי אלדר בערוץ 13, שהוא חזר לבתים הריקים,
בקירת שמונה, ואחר כך נסע והביא לכל אחד משהו מהחצר, מהחצר של הבית. זאת אומרת, האנשים האלה, מה שהם עוברים, וזה חודש אחרי חודש אחרי חודש, וזה לא נגמר, זה פשוט טרגדיה שאין לתאר. תראה, זה אירוע שלא קרה במדינת ישראל משנת 48, מלחמת השחרור. כן. 14 קיבוצים מתוך 28 ו-29 של המועצה האזורית גליל עליון פונו. ודרך אגב, הממשלה זה בכלל לא מעניין אותה. ויש תחושה שחבל ארץ בצפון הארץ הולך להיות נטוש. זה נורא. אני, שאני בדרך כלל אדם מאוד אופטימי, כבד על הלב. יעקב, איפה אפשר לראות, לצפות בסרטים האלה, בתיעוד שלכם, שנערם? התיעוד שלנו הוא מונגש רשת, הוא עולה ביוטיוב, הוא עולה במספר ערוצים, פרופילים בפייסבוק, טיק טוק. מה מקלידים אם רוצים לחפש? פינוי תושבים או הגליל העליון. פינוי תושבים או הגליל העליון. יעקב, אתם עוד זקוקים למתנדבים, לכאלה שיתעדו, אנשים עם ניסיון, או שאתם כבר מספיק אנשים יצאתם לדרך? הניסיון שלי בדור כיפור, תמיד צריך עוד אנשים. יפה. איילת השחר, באיילת השחר החיים, מה? ממשיכים? תראה, הילד היא קיבוץ שלא התפנה. אני דרך אגב התפניתי לחודשיים מסיבות כאלה ואחרות, שאני בקומה שנייה ואין לי ממד, וחזרתי. זה היה פינוי לייט כזה, כי אני לא היה לי בעיה להגיע לקיבוץ, ואין מה להשוות למישהו כמו מנרה, שבכלל להגיע שם לקיבוץ זה סיפור, יראו אותך בחלון, תחטוף טיל. גם מטולה באותו דבר, המשבה היפה הזו. נכון. לגמרי. יפה. טוב, מה נגיד? אנחנו נקווה שבאמת הפרויקט הזה הוא ישמר זיכרון, ושזה יהיה זיכרון. ושילמד את הדורות הבאים גם, על מה אנחנו עוברים הפעם פה. ואנחנו רוצים לקוות, וביחד איתך, לנסות בכל זאת לאסוף טיפה אופטימיות, ולאחל שאנשים האלה יחזרו לביתם, ושתחושת הביטחון תחזור אל חבל הארץ הזה. תודה רבה יעקב חורין. אוקיי, תודה רבה גם לכם. תודה, פרויקט תיעוד חשוב ביותר.